שלום, כאן יוסי סיגורה מאתר DevSchool ישראל. במדריך זה נלמד על התג U. התג U בוטל בגרסת HTML5 ואין להשתמש בו יותר. בגרסאות HTML קודמות שימש תג זה לצורך הוספת קו תחתי לטקסט. כאמור, החל מגרסה HTML5 אין להשתמש בו יותר, אלא בקוד CSS. תחילה נראה כיצד השתמשו בתג U בגרסאות HTML שקדמו לגרסה 5. עשו זאת באופן הבא. נלחץ ונראה כאן את התוצאה. Text with the tag U מופיע עם underline, עם קו תחתי. כעת ננסה להחליף את שיטת הקו התחתי הזו ולהחליף את התג U בקוד CSS. נוסיף פרגרף חדש, נכתוב text with CSS code. כעת נוסיף בין תגי העד את קוד ה-CSS שלנו. נעשה זאת באמצעות התג style type שווה text CSS. נסגור את התג. כעת אנחנו מוכנים להוסיף קלאס, נקרא לו underline. יכולנו גם לקרוא לו בכל שם אחר. נפתח סוגריים מסולסלים, נשתמש בתכונה text decoration, ניתן לה את הערך underline ונסגור עם סוגריים מסולסלים. כעת מה שנותר לנו הוא להוסיף לפרגרף שלנו את הקלאס underline, נלחוץ על הכפתור ולראות שקיבלנו כאן טקסט ובו קו תחתי. זהו, כאן מסתיים המדריך המצולם שלנו על התג U שבוטל ב-HTML5 ועל הדרך להחליפו באמצעות קוד CSS. אני יוסי סיגורה, להתראות באתר DevSchool ובמדריך המצולם הבא.